אני 30 שנה בתעשייה אווירית, לא היה ולא יהיה כדני שפירא. והיה לי הכבוד להיות עם דני באחד הטיסות המעניינות ביותר שהיו בתעשייה אווירית. שתי מטוסי ערבה שנמכרו לתאילנד. אחר שהורידו את המטוסים למזח, תוכנן שיעבירו אותם במסעית לשדה תעופה שהיה איזה 10 קילומטר מהמקום, ומשם היו אמורים להמריא לבנקוק. אבל בגלל מבנה גשר שהיה במקום ומתח גבוה, לא ניתן היה לעבור עם מסעיות ולהעביר את המטוסים בדרך היבשה. ואז צריך היה להמריא מתוך המזח. זה מין אזור כזה שבצד אחד עומדות אוניות, בצד השני יש מחסנים. והמרחק בין המחסנים ובין האונייה היה סדר גודל של זה 40 מטר, משהו כזה. זה היה מאוד, 40-50 מטר, זה היה מאוד צר. אני הגעתי לשם, מאות והטייסים התאילנדים, לא רק שהם לא היו מוכנים להמריא משם, הם גם לא היו מוכנים לטוס איתי כטייסי משנה כדי להמריא מהמקום הזה. אני יכול לצלם עכשיו את הכיוון הזה, שיראו לאן אני הולך להסיע על המסלול הזה, ומפה אנחנו נמריא, הכיוון ההוא. היה שם 150 מטר, 120 מטר, וכל השמועה התפשטה בבסיס של חיל הים של תאילנד. הגיעו שם המשפחות וכל החיילים, ורק מי שאפשר היה, מי שיכול היה, הגיע לשם. בקיצור, עבירה מחשמלת, דני בא ואמר, חבר'ה, מעט דלק, אני רוצה להיות קל, ואני לא רוצה להיות כבד, והוא עלה לבד על המטוס. כולם נפרדו ממני, כאילו רואים אותי פעם אחרונה. ונעמדתי חזק על המעצורים, פתחתי כוח מנוע חזק, והתחלתי לערוץ. רץ! עובר את המים, משקשק, הגלגלים קרובים למים, משקשק, נוגע אפילו במים הייתי אומר. ובחיות כפיים סוערות. עשיתי המראה חדה, המראה יפה. בניתי ימינה, חציתי את המפרט שהיה שם ונחתתי בשדה הקרוב. חזרתי חזרה בהליקופטר וטסתי את המטוס השני. זה דני חביבי, אין עוד אחד. ריקי היה איש אלקטרוניקה. כל תקלה אחרי קטנה, חביבי מתוקן. שנים לא רציתי לטוס על הערבה, רק עם דני טסתי על הערבה.